איפה הבאלנס? בילי, אם את ממשיכה לשיר ככה, תגמרי בהדלקת נרות במתנס. יאקי, גבוה יותר, יותר גבוה, יותר! מה זה? מי למדת להתגנב כמו... זה קיצור מלא התחרשית. מה הטובה ביותר? אוקיי. מה את עושה? חזרות לחזרה. חזרות לחזרה? כן. אנחנו שבוע לפני הגמר הגדול ואין מקום לטעויות. מה אתה חושב, שזה דבר קל לנצח על מקהלה? שזה בא בקלות, בטבעיות, שזה מולד? תן לי לחדש לך, נבוא אטיאס. ניצוח על מקהלה דורש התמדה, אימון, חזרות, השקעה, רוע לב, נבזיות מסוימת, חוסר רחמים ו... אוקיי, אוקיי, נראה לי שהבנתי. גם קצת עוזר להשחרר אגרסיות. תראי, האמת שבאתי להגיד לך משהו. מה זינה? חשבתי על זה ו... בא לך אולי שנעבוד על השיר ביחד? אם זה מתאים. באמת? כן, אני רוצה. ומה בנוגע לכוונה היא שהייתה לך? תראי, יכול להיות שהיא קצת השתנתה, אבל... היא חזרה להיות רלוונטית. אני הכי, הכי אשמח שנעבוד על השיר שלך. לא. מה לא? זה לא השיר שלי. זה השיר שלנו. תסתכלי לי בעיניים, עוד לא מאוחר מדי עדיין. אז נשנה את הסוף של הסיפור, אני יודע את כל מה שרציתי. כן, פתאום עכשיו הכל ברור, ואני לא מבין איך לא ראיתי כל הזמן הייתי על הדרך אלייך, כל הלבבות שנשברו לפניי. תדע לך שאני חשבתי על זה, ואני חושבת שאנחנו צריכים להיות ביחד. הלבבות שנשברו לפנייך, לא ידעתי כמה זה קרוב אליי. זאת תמיד היית את, תמיד היית את. כל הפעמים שרק רציתי לצרוח, כמה שניסיתי לא יכולתי לברוח, לא ידעתי כמה זה קרוב אליי. זאת תמיד היית את, תמיד היית את. בואי תנגבי את העיניים, עוד לא מאוחר מדי עדיין. אז נשנה את הסוף של הסיפור, אני יודע את כל מה שרציתי. כן, פתאום עכשיו הכל ברור, ואני לא מבין איך לא הייתי. אני לא מאמינה. כל הזמן הייתי על הדרך אליי.